בדוק אחי עוד כף, נראה לי יצא מתוק מדי, לא? שים אחי. טוב. מה אם תביא, אני מסתדר. כן, אני רואה. ישראל, אני הולכת לספורט. לא לעשות בלגן, כן? נתיב תרגיש בבית. וואי אחי, אשכרה כל המשפחה שלך ציירים. כן, זה מסורת אותי שעוברת בין דורות. אז תכלס גם אתה תהיה צייר. אבא שלי רוצה, אני עדיין לא סגור על עצמי. כן, תמר מיכה. בסדר, זה השייתי קטן. יאללה, בוא לאכול כבר. אחי, מיכה רוצה לנצל לקבוצה. לא אחי, זו זכור, אתה רוצה לשום דבר, לשום קבוצה. טוב, אני חכה שאתה לא תשים לב, אני אצלם. מה אתה אומר? מה אתה עושה עכשיו? רגע, אחי. נו. וואי, אחי. אני צריך להיכנס לבידוד. מה הבידוד לך? אתה רציני? ראי, אם אתה צריך להיכנס לבידוד, אנחנו היינו ביחד, זה אומר שגם... אמא, זה רק שבועיים, נו, תסתדרו בלי המחשב. אמא, שרחתי מטל, אני חייב לצאת שוב. אמא! מה? מה זה פה כל הדברים מעל הארון? איזה ארון? נו, הארון הלבן, פה. אה, הארון הזה? לא, זה ציוד ישן של אבא, אל תיגע. תגידי, אמא, מי יחזיר את הציור הישן שלי בחזרה לקיר? אבא שלך.